אנחנו הולכים תכף לקנטה ביבנה, עוד בערך 20 דקות. אנחנו אוכלים, מתלבשים והולכים. מהבית. תגיד להם ביי. ביי. עכשיו הגענו לקנטרי, שאנחנו נכנסים. אמא שלי מביאה את הדברים לבודינג אומרת לברכת, אני חושבת בוא נשחק ברול סטארס. ביי. ותכף נגיע, אז אני אחזור לכם. אמא שלי הביאה לי מזרונים, גם לעצמו 2. יש לי 2, אני זוכר. ביי ליבי. החיים שלי. אחותי יפה. הופה. תורידי את הנעליים מהר. שנייה. אז תבואי ככה, ואז תכניסי בקנטרי. איך סוגרים את הדלת ששתי גלגלים עומדים על המדרכה? פשוט צריך הרבה כוח. טוב, הוא יגיע ואני אחזור לך. זה גם הקנטרי שאנחנו נכנסים. שלום. המשכתי, אנחנו חברים שלי גם. צ'יקומיקו קורסן. ליבי, צ'יקומיקו קורה? סן. איך בא לכם קורה? סן. כל טרנד בטיקטוק היא מכירה. נכנסים, נחזור, כשנגיע למקום ונחזור. עכשיו אני כבר בבריכה. ניתן את הבמבה. במבה עם משמלו. עם משמלו. איזה בית ספר? מה זה נמצא? הנה. מי עולה לילדים שלנו? לא? לילדים שלנו. לא, דלת. עם שלי. כן, עם שלה. ליה. יש מלא מים. האם? ביי.